מה קורה אנשים כאן, דניאל, ואני יודע, הרבה זמן לא התראינו. ויש לי CSGO על מחשב חדש, קניתי לא מזמן, ושנייה נתחיל. אני יודע שלא העליתי 5,000 שנה. הופה. ואחד. הרגתי. ואני יודע שהרבה אנשים חושבים שפרשתי, אבל אני לא פרשתי. פשוט לא היה לי זמן לצלם, לא היה לי איך לצלם ונהרס לי המחשב, אז קניתי חדש. מאפריל עוד כמה זמן עבר. זה רק סרטון של הודעה. אני מתחיל בקרוב סדרות חדשות כמו על מיינקראפט, קול אוף דיוטי, CSGO, וכאן כל הסנייפר. לא, אני לא לוקח את זה בשיט תחתה מתנה. אז נתראה בפרקים הבאים. תודה רבה שצפיתם ויאללה ביי.